אפשרויות שונות כוללות הוספת שיער חוט בחוט, תסרוקת טפטופים, או הוספת שיער באמצעות צמיד שיער או קליפסים. תוספות השיער הן פתרון נפלא לנשים שמתאושות מצרות שיער כמו דלילות או התקרחות, או פשוטות שרוצות להוסיף צבע, אורך או שפה לשיערן. את מוזמנת לשוחח עם אחד ממומחי התוספות השיער שלנו ולשאול שאלות או לנהל שיחה אישית כדי לקבוע איזו בנייה היא הכי מתאימה ישרך. תוספות השיער הן פתרון מעולה למבחר של בעיות שיער ורק עליך להחליט איזו תוספת, סוג ואורך יתאים לך. בנוסף, אנו דיוקים עד החלט כאשר מדובר בהתאמה של התוספות לגוון השיער המקורי, כך שהן יראו בדיוק כמו חלק משיערך הטבעי. בחברתנו, אנו מתמחים בבנייה והתאמה של תוספות שיער, שמעניקות לך בדיוק את המראה שאת מחפשת. אנחנו גאים להחזיק מבחר ענק של תוספות שיער בגוונים, אורכים, סוגים וצורות בנייה שונות.